בוקר טוב. אנחנו בעיקרון בזמן תפילת ערבית, כפי שאמרתי אתמול, זמן תפילת ערבית זה מעורב עם זמן קריאת שמע, כי למעשה אין במקורות מתי תחילה זמן ערבית. בכל אופן, ראינו שאנשים מתפללים מוקדם. מתי התחיל המנהג להתפלל מוקדם יותר? מזמן רב היי גאון, שאלו לרב היי, אומר הטור, שאלו לרב היי גאון, ציבור שמקדימים לקרוא ולהתפלל קודם צאת הכוכבים, איזה עדיף? כלומר, מה עדיף ליחיד הזה שהוא רוצה לשמור ולקרוא קריאת שמע בצאת הכוכבים ותפילה כמו שצריך, אז מה יעשה? איזה עדיף? לצלוי בהדי הוא להניח קריאת שמע עד צאת הכוכבים, או להמתין עד צאת הכוכבים ולהתפלל ביחיד כדי שישמור גאולה לתפילה. והשיב, מוטב שיתפלל עמהם כדי שיתפלל בציבור, אם הוא מפלג המנחה ולמעלה, וימתין לקרוא קריאת שמע עד זמנה. זהו, עד כאן לשון רב היי גאון. לשון רב היי גאון, בעצם יש שני פירושים, נראה רק את המקרה ואת ה, מה אומר רב היי גאון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש לנו שאלה של קריאת שמע בזמנה, שאלה של סמיכת גאולה לתפילה. השאלה היא, מה עדיף? כאן אומר רב היי גאון, אם הוא יתפלל עם הציבור מוקדם, אז הוא סומך גאולה לתפילה, אבל הוא קורא קריאת שמע ותפילה לא לכתחילה. לפחות קריאת שמע זה ודאי לא לכתחילה. ולעומת זאת, אם לא יתפלל, אז יצא לו יתפלל ביחיד, אבל הוא מרוויח שהוא סומך גאולה לתפילה. מבחינת התפילה, תפילת עמידה, זה לא בעיה, כי אם אנחנו אומרים דוד כמערבית, דוד כמערבית, כלומר שאפשר לעשות כשיטת רבי יהודה, או להתפלל ערבית, עמידה של ערבית מפלג המנחה, אז מבחינת התפילה זה פחות, זה לא בעיה, להתפלל ערבית מפלג המנחה, אבל מבחינת קריאת שמע לא יצא. אז שוב, מה הוא מרוויח? מרוויח תפילה ביחיד, אמנם הוא מפסיד, אבל מרוויח סמיכת גאולה לתפילה. אומר רב היי גאון, עדיף שיתפלל, השיב, מוטב שיתפלל עמהם כדי שיתפלל בציבור, אם הוא מפלג המנחה ולמעלה, כמובן כשיטת רבי יהודה, וימתין לקרוא קריאת שמע עד זמנה. כן, כלומר, לא יקרא קריאת שמע. אז הוא, מצד אחד, אז מה הוא מפסיד? הוא לא יקרא קריאת שמע, אז בעצם הוא לא סומך גאולה לתפילה, או כן? יש בזה שני פירושים, שיטת בית יוסף ושיטת רבנו יונה. איך לפרש את המעשה של רב היי גאון? האם רב היי גאון, אני מרשה לעצמי קצת להוסיף, קצת, לא רק הלכה למעשה, אלא קצת תובנות. בית יוסף מסביר שהכוונה היא שהוא מתפלל עם עם הציבור הכל, גם קריאת שמע, ואחר כך קריאת שמע, הוא אומר, מאחר והציבור מתפלל מפלג המנחה, אז שיקרא קריאת שמע, מתפללים, הרשב"א כתב את זה לשונו, זה לשון התשובה, בארץ ישראל עושים כן, ומתפללים של ערבית, ואחר כך קוראים קריאת שמע בזמנה, ולא אכפת לו למסמר גאולה לתפילה של ערבית, וחזינה לקריאת שמע בעונתה, ולבצאת הכוכבים עדיף ממסמר גאולה לתפילה, איך זה לא אפשר לצלויי. ויצא לי ראשונה דבעד הציבור רשות, ושנייה חובה שפיר דמי, זאת אומרת יכול להיות שהוא יתפלל פעמיים תפילת ערבית עד כאן. וכתב הראש על זה מי הוא? נראה את הנועה כך, צריך שיזהר שלא יתפלל תפילת המנחה, מפלג המנחה הוא למעלה. זאת אומרת הוא צריך להקדים מנחה קודם ולהתפלל עם הציבור. כן. שיטת רבנו יונה אומר, נפרש שוב את השיטות, שדעת רבנו היא שמתפלל עם הציבור בית הכנסת ויקרא קריאת שמע, כמו שקורא פסוקים, כלומר, סליחה, אם כן, שיטת בית יוסף, שרב היי גאון אומר, אל תתפלל, תקרא קריאת שמע, אתה יכול לקרוא, אתה יכול זה, אבל אל תאמר את ברכות קריאת שמע עם הציבור. יוצא שהוא מתפלל רק תפילת עמידה, מבלי לסמוך גאולה לתפילה, כי הוא לא אומר השכיבנו בכלל, לא אומר השכיבנו, לא אומר אמת ואמונה, כי הוא לא מתפלל עם הציבור, וישלים את הכל לאחר התפילה, זה שיטת בית יוסף. רבנו יונה אומר לא, שיתפלל עם הציבור, ויקרא קריאת שמע כמי שקורא פסוקים כדי להתפלל מדור דברי תורה, כמו שאמרו בירושלמי. ולא יקרא ברכות וגם לא יענה אמן בכוונה לצאת ידי חובה, אלא אם ירצה לומר עם הקהל בלא חתימה ולא פתיחה. סליחה, אז קצת בלבלתי בין השיטות פה. בכל אופן, נאמר שתי אפשרויות, או שהוא בכלל לא מתפלל עם הציבור, הוא שותק, הוא קורא קריאת שמע רק כדי לעמוד בתפילה מתוך דברי תורה ולא כדי לצאת ידי חובה לקריאת שמע, כי זה לפני הזמן,
ומתפלל רק עמידה, ואחר כך מתפלל כל קריאת שמע וברכותיה, או שהוא מתפלל את כל התפילה עם הציבור וקורא קריאת שמע, ואחר כך משלים קריאת שמע, אז הוא מרוויח לפחות צמיחת גאולה לתפילה. וזה שיטת השולחן ערוך בעצם, שאומר השולחן ערוך ככה: א', בסימן ר' למדי, זמן קריאת שמע בלילה משעת היציאה שלושה כוכבים קטנים, ואם היום מעונן ימתין עד שיצא ספק מליבו, ואם קרא קודם וכולי, אם קרא קודם לכן חוזר וקורא אותה בלא ברכות, כלומר זה דין דאורייתא, אומר רבי משלבוע, חוזר וקורא אותה, שזה מעיקר הדין ולא משום חומרה. אם היא קרא קריאת שמע קודם, אז צריך להשלים לקרוא קריאת שמע אחר כך. נקודה ראשונה זה רק על מה הוא צריך להמתין, ימתין עד שיצא הספק מליבו. יש פה פשוט משנה ברורה שצריך להבין אותו. אם הוא יודע מתי שקעה החמה, ימתין כשיעור דלת מילין, שהוא עין בית מינות, זאת אומרת 72 דקות אחרי שקיעה. ואין לכמן למה 72 דקות? כי זה שיטת רבינו תם, המשנה ברורה פוסק רבינו תם, וזה בחוץ לארץ, אז הוא אחרי שקיעה צריך להמתין 72 דקות. כלומר, השקיעה אצלנו היום היא ב-10:50 או ב-11:50, אז זה להמתין 72 דקות, זה אומר בשעה 9, רק אז אפשר להתחיל להתפלל ערבית, לפי רבינו תם. אז רק להבין את המשנה ברורה, שלא לא להיבהל שאנחנו מקדימים. המשנה ברורה כשיטת רבינו תם. בכל אופן, ממשיך השולחן ערוך, אם הציבור מקדימים לכל קריאת שמע בעוד יום, יקרא עמהם קריאת שמע וברכותיה, ויתפלל עמהם. וכשיגיע הזמן, קורא קריאת שמע בלא ברכות. כלומר, הוא אומר לא כשיטת רבנו יונה, שאומר שלא יתפלל עם האם, אלא רק יקרא קריאת שמע כדי לעמוד בתפילה מתוך דברי תורה, לעמוד בתפילת עמידה מתוך דברי תורה, ואחר כך רבנו יונה אומר, ישלים את כל הברכות. אז לפי השולחן ערוך אפשר להתפלל, עכשיו צריך לשים לב כאן. מה הוא מרוויח בזה שהוא מתפלל עם הציבור מוקדם? הוא מרוויח סמירת גאולה לתפילה, הוא מרוויח תפילה בציבור, תפילת עמידה בציבור, ציבור. ומה עם ברכות קריאת שמע? ברכות קריאת שמע, אומר המשנה ברורה, מתי זמנה, יש זמן קריאת שמע, זמן עמידה וזמן ברכות קריאת שמע. מתי, למה נשווה זמן ברכות קריאת שמע? האם ברכות קריאת שמע סמוכות לקריאת שמע ולכן דינם כדין קריאת שמע, או ברכות קריאת שמע הם כמו תפילה, כמו 18, כמו עמידה? אומר המשנה ברורה, וכמה שנחשב לעניין תפילה, כן, יקרא עמהם קריאת שמע ולא יכוון, הוא ברכותיה כדי לסמור גאולה לתפילה, כשיזמה, כן, די, ודי שיקרא אם משלים אחר כך, כלומר מתפלל עם הציבור הכל, די שישלים שתי פרשיות הראשונות, כמה שהזכיר יציאת מצרים בבית הכנסת. זאת אומרת, שתי פרשיות הראשונות זה קבלת עול מלכות שמיים, פרשה שלישית זה פרשת ציצית, שזה בעצם פרשת זיכרון יציאת מצרים. אומר המשנה ברורה, זיכרון יציאת מצרים יכול להיות גם קודם לכן, לא נורא, זה בסדר, גם קודם, גם אחרי פלג המנחה, כן. ובכל אופן, לגבי הברכות, עיקרן לא נתקנו דווקא לקריאת שמע, ולפיכר בדיעבד שקרא קודם לזמן קריאת שמע יצא. כלומר, ברכות דינם כדין תפילת עמידה. אז למעשה, בואו נעצור כאן, כי הפרטים מרובים כאן. למעשה, באמת, אם הציבור מתפלל מוקדם, שיטת השולחן ערוך, המשנה ברורה מזכיר כאן, אולי בכל אופן, באיזה מקומות יש מנהג שהוותיקין אינם קוראים קריאת שמע מהציבור, אלא שותקים עד 18 ומתפללים עמהם וממתינים אחר התפילה לצאת הכוכבים. זה כשיטת רבנו יונה, שהוא לא מתפלל את כל התפילה עם הציבור, אבל השולחן ערוך אומר כן להתפלל עם הציבור. זה שוב שתי דעות בשיטת רב האי גאון, איך להסביר את שיטת רב האי גאון. ואחר כך קוראים, כן, וגם לשיטה הזאת נזכר בדברי הקדמונים, כפי שאמרתי, זה שיטת רבנו יונה. אז למעשה, אם אנחנו רוצים, אם הציבור מקדימים, אז ספרדים מקדימים וקוראים, מסמיכים גאולה לתפילה על פי המקובלים, יש עליהם מה לסמוך. המשנה ברורה לא מזכיר מילה וחצי מילה מהאפשרות הזאת בשום פנים ואופן לא, אלא אם כן להתפלל עם הציבור ולזכור לקרוא קריאת שמע לאחר מכן. מתי אנחנו בפועל עושים ככה? בשבת, קבלת שבת מוקדמת, מתפללים מוקדם, מנחה לפני פלג המנחה, ערבית, קבלת שבת וערבית אחרי פלג המנחה, ולזכור לקרוא קריאת שמע בזמנה לאחר צאת הכוכבים.